בוקר טוב, אלכסנדרה. אז אנחנו השכמנו קום והגענו כאן לנמל התעופה בן גוריון כדי לקבל עולים חדשים שמגיעים לכאן מקנדה ומארצות הברית. הם נחתו כאן הבוקר בטיסה מיוחדת של נפש בנפש, הארגון שחוגג גם 20 שנות פעילות, וגם כמובן בשיתוף משרד העלייה והקליטה והסוכנות היהודית. אנחנו רואים כאן משפחות צעירות שהולכות להקים כאן את החיים בישראל, וגם לא מעט, אנחנו רואים עשרות חבר'ה צעירים שהגיעו כחיילים בודדים וצפויים להתגייס לצה"ל ממש בחודשים הקרובים. אז אנחנו נמצאים כרגע עם משפחת בוזנסקי. בוקר טוב. בוקר טוב, שלום. וולקאם. תודה רבה, נעים מאוד. איך להיות בישראל? לדרוך על אדמת ישראל. טיסה ארוכה, אבל worth it. How do you feel now? מאוד יפה, מאוד יפה. Like I said before, העברית שלנו לא כל כך טוב, אבל החיוכים של, על הפנים שלנו מדברים הכל. החיוכים, החיוכים אומרים הכל. החיוכים אומרים את הכל. Okay, so tell me, how are you excited to start your life here in Israel? Where do you gonna live? Do you have family here? כן, we have a lot of family that still in America who are gonna miss terribly. אבל יש משפחה בישראל, במודיעין, בירושלים, בבית שמש, בזיכרון יעקב, ואנחנו... איפה תגורו? Where are you gonna live? בבית שמש, כן. So tell me a little bit about your beautiful family. זאת מיטל. היי. זה שלום. שלום. זאת גבריאלה. שלום. זאת בן. בן, שלום. הבן שלי, בן. How old are you? Five. How is it to be here in Israel? Good. You're excited? Yes. And this little one. This is Orly. Orly, hi. Orly's 2.5. 2.5, so young. And your name? I'm Lauren. Lauren. How do you feel about starting a new life here in Israel? It's scary, but mostly it's exciting. We've been dreaming of this for a long time. We're very excited. We'll work on our Hebrew, and this has been a lifelong dream, and we feel like we're home. So what's your plans to your new step, your first step here in Israel? Well, we'll be starting off in Modi'in until our lift arrives, and then just making the kids excited, hopefully getting them out to see the land a little bit, take them to Yerushalayim, go to the Kotel. Did you visit here before? Yeah, we both, my husband and I both learned for the year in yeshiva and seminary, and we've been here, thank God, many times over the years. But it's been 5 years for me, so I'm... הוא צועק לה, תדברי בעברית. אז תגיד לנו כמה משפטים בעברית. מה? Say something in Hebrew. What do you know to say by now? דרישה שלום להורים שלי. הגעתי למשפחה פרוזנסקי בארץ, נא לשיר הודעה אחר צפצוף. אוי, יפה. בסדר. לאט לאט. לאט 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 לאט. אוקיי, בהצלחה. Good luck. Have fun. בוקר טוב, באמת בוקר מרגש מאוד מאוד. תראי, זה המטוס ה-63 של נפש בנפש. על המטוס הזה 225 עולים. אבל זה חלק, אחוז מסוים מהקיץ הבאמת עמוס. של כמעט 2,000 עולים שמגיעים במהלך הקיץ, רק השבוע 400 עולים מגיעים. על המטוס הזה היו 40 חיילים בודדים, כאלה שהתגייסו ממש בתקופה הקרובה, שלוש בנות שירות. היו פה 8 רופאים בטיסה הזאת. הרבה מאוד ילדים, משפחות, 31 משפחות הגיעו עם ילדים, מאוד מאוד מרגש. משפחות שמגיעות מכרמיאל, חבר'ה שיורדים לבאר שבע, ממש בפריסה ארצית מלאה. וזה מרגש בגלל ששנתיים לא יכולנו לעשות שום דבר בגלל הקורונה, והמטוס הזה בעצם, המטוס האחרון שלנו היה ב-2019, אז מבחינתנו זה משהו שהוא מאוד מאוד מרגש לחזור באמת לתנופה הזאת. אנחנו רואים התעוררות גדולה בצפון אמריקה והרבה מאוד שרוצים להגיע. זה פשוט עוד צנונית, עוד אנשים שמגיעים לפה כחלק ממה שאנחנו עושים במהלך כל השנה ובמהלך הקיץ המאוד מאוד עמוס שיש לנו. אז צפויים להגיע עוד עולים בחודשים הקרובים? חודשי הקיץ הם חודשים מאוד מאוד עמוסים. אנחנו באמת כרגע בשיא, בפיק שלנו, במטוס הזה, אבל כן,
גם בשבועות הקרובים, עד בעצם החגים, אנחנו נהיה בשיא פעילות עם מאות עולים מדי שבוע, משהו שמאוד מאוד מרגש אותנו ומאוד מאוד מיוחד. תודה רבה, זאב. תודה רבה. ניב, ספר לי, אני רואה אותך כבר עם החולצה של עולים במדים, הגעת לישראל כדי להתגייס לצהל. כן. אני הגעתי לישראל להתגייס, אני חושב שזה מאוד חשוב. אני חושב שזה מאוד חשוב לשמור על המדינה. זו המדינה היחידה שיש לנו לישראלים, ליהודים. ואיפה אתה מגיע לישראל? אני מגיע מאריזונה, ארצות הברית. מה התוכניות? לאן אתה רוצה להתגייס? בצבא? מתי אתה צפוי להתגייס? אז אני מתגייס בנובמבר, אחרי התהליך של גרעין צבר בקיבוץ גזית. אני רוצה להיכנס לסיירת מגלן. I'm going to try my best ביום סיירות, ואני מקווה שאני יכול לעשות מה שאני יודע שאני יכול לעשות. מה עם המשפחה? המשפחה נשארה באריזונה, היא רוצה לעלות גם בהמשך? כן. אז כל המשפחה, חוץ מסבא וסבתות, הם בארצות הברית באריזונה. נראה לי שהם נשארים בשביל עכשיו, אבל... אולי בהמשך? Hopefully בהמשך. One day בשלום אנחנו כולנו נהיה בארץ. תודה, ניב. תשמור על עצמך ובהצלחה. תודה. תודה רבה. אז אנחנו ראינו באמת כמות עצומה של עולים חדשים, נרגשים, שהולכים להתחיל כאן חיים חדשים בישראל. כל הצעירים שמגיעים לכאן כמו ניב והולכים להתגייס בחודשים הקרובים, הגיעו לכאן בחולצות של עולים על מדים, נרגשים, שרו, הם פה ללא ההורים שלהם, ללא המשפחות, ובאמת מצפים להתחיל התחלה חדשה כאן בישראל, להתגייס לצהל, לשרת את המדינה, וחלקם כבר בונים על למשוך את המשפחה שתעשה גם עלייה אחריהם. אז מהמקום המרוגש הזה אנחנו נשלח אליכם את השידור לאולפן, ועם ישראל חי!